כאשר הנוהג ברכב מצעיר בעצם שהוא עבר את העבירה, הוא מודה בביצוע העבירה והוא מורשע בה. בכך נמנעת ממנו הזכות לפנות לערכאות משפטיות ולהידען בתיק. עורך הדין פנה למשטרה וזו אמרה כי תתקן את הליקוי, אבל גם היום שהתקשרנו למרכז לפניות נהגים, הדרישה להסבת הדוח הייתה זהה. הנהג צריך להביא הצהרה מאוד מאוד פשוטה. אני עשיתי את הרכב אותו יום, אני נהגתי ברכב אותו יום וביצעתי את העבירה הזאת. בעקבות הפנייה של ניסן בובלי למשטרה, הוסב הדוח לאשתו בלי שתצהיר כי היא עברה עבירה. אבל השאלה היא, כמה נהגים עד כה חתמו באופן עיוור על הודעה בעבירה שלא בטוח שעשו? לא פשוט, והנה תגובת המשטרה. אגף התנועה שב ומודה לאזרח על פנייתו שהביאה לתיקון הליקוי. על אף הליקוי, סעיף 27ב לחוקי התעבורה ידוע ובוטל על פי חוק. פרשת